contexto aqui. Esse tipo shiny. Che? Dice che ti chiama di te mentre la dava a Wolski per... Vai, ti ci cari, ma tu sei l'anno, mi... Fatta lì, ti tra le sapere, carica. Uala, vinci schifo, Dani! פעם אני מתכוונת לסיים את מה שאני מוכרחה לספר לך. אז כיפור ואני עשינו אהבה. אם אפשר לקרוא לזה אהבה, כי זה גרם בשנינו להרגיש קצת יותר קרובים אליך. אתה מבין בן זונה שכמוך? אתה? כולם אמרו לך. כולם, אני, סקיפר, וכולנו דאגנו לך. כי אתה... צור הנעלה, אתה הבריאה האלוהית. אז התעלסנו כדי... כמה שזה אתה, שנינו. כן, זאת האמת. מה כל כך נורא בזה? בעיניי זה דווקא... ניצחים. זה היה אחד מהדברים היפים, האידיאליים האלה שמספרים עליהם, לדעתי יווניות. וזה לא היה יכול להיות. ועם כל מה שאתה, וזה מה שהפך את זה לחיום וכל כך נורא. בואי, אני אומרת לך, אתה חייב להאמין לי. אתה לא רואה כמה אני מלאת כבוד לדבר הזה? אתה לא רואה כמה אני חושבת שזה נאצל? נקודה חשובה, וכאן אני רוצה להדגיש, שחייבים לתת לכם להימשך. אפילו אחרי שחולים שהחיים כבר נגמרו.